1, 2, 3, 4. אידי אבדד, כל דמעה מיותרת מגיעה לך בנקאות אחרת. אתה כבר לא חייב להיות בדד. למזרחי טפחות יש בנקאות היברידית, שילוב אידיאלי בין אישי לדיגיטלי, עם מכה משלך שזמין לך ודואג לך. כי דיבו ההיברידי פה, זה שילוב שלא היה כמותו. בוא, כי דיבו למזרחי טפחות. כי דיבו הגידו לו, זה שילוב שלא היה כמותו. בוא, כי דיבו הגידי. אתה כבר לא בדד. תגיד, תגידי, כבר עברתם להיברידית? בואו נגיד שלום לבדד ונתקשר כוכבית 8860.